שמי יגאל כהן, אני מחולון ואני סבלתי מעייפות כרונית. הכרתי את המוצר הזה, את החברה של לייפסטייל שמוכרת את האינטרה ונוטריה מארצות הברית. היה לי בעיה של עייפות כרונית ולא הייתי, זאת אומרת הייתי עייף בצורה שכל הזמן הייתי נרדם, והאינטרה עזרה לי אחרי שבועיים וחצי ליותר ערנות ויותר גם שיפור בנושא של בעיות עיכול, וגם נושא של גם נתנה לי יותר לישון, זאת אומרת נתנה לי יותר לישון בצורה יותר נעימה בלי כל בעיה. תודה.